ערב טוב לכולם, ערב טוב לצופים בבית. תראו, אנחנו קראנו לכנס הזה 6 אחרי המלחמה. אבל די ברור לנו, ואני חושב שגם לצופים בבית, שהמערכה הזאת לא תסתיים כהרף עין. לא תנועת מחוק השניות תחזיר אותנו מתהליך של מלחמה קשה ואכזרית לתוך שלום ויציבות, אלא אנחנו נמצאים מול מערכה מורכבת, רבת זירות, מערכה שבה אנחנו רואים אומץ אזרחי וגבורה צבאית יוצאים מגדר הרגיל, אבל גם מערכה שאותה אנחנו מנהלים בשתי ידיים קשורות מאחורי הגב ורגל אחת קשורה. משום שזאת מערכה שאנחנו מנהלים ללא תכלית מדינית. והמצב שלנו בסיטואציה הקיימת היא שיש לנו טקטיקה צבאית, יש מדיניות של בנק מטרות, אבל בהחלטת ממשלה כמעט אפס עיסוק, או החלטה לא לעסוק למעשה ביום שאחרי. וההחלטה הזו כרגע פוגעת בנו בשני ממדים שונים. קודם כל היא מגבילה את היכולת שלנו להגשים את מטרות הלחימה המורכבות. מיטוט חמאס, היכולת ליצור אלטרנטיבה, היכולת להכניס שחקנים אזוריים ובינלאומיים ולשתף אותם בתהליך הניסיון הזה למוטט את חמאס. מיטוט החמאס, כמו שאנחנו יודעים, אינו רק מהלך צבאי, הוא גם מהלך מדיני ומהלך פוליטי. אבל אפילו חמור מכך, כאשר אנחנו מתנהלים במערכה המורכבת הזו ללא תכלית מדינית, אנחנו בעצם מוותרים על היכולת, או אפילו על ההזדמנות לעצב את המציאות ביום שאחרי. להפוך את האירוע, אולי הטרגדיה הגרועה בהיסטוריה של מדינת ישראל, לנקודת מפנה, לאירוע שיעצב את המציאות במזרח התיכון, והדברים האלו לא מתבצעים. ואנחנו מתנהלים ללא תכלית מדינית, כאשר מולנו אויב או אויבים, שיש להם הבנה מדינית מאוד עמוקה, והשקיעו את העשור האחרון במאמץ לאתגר את ישראל ברמה המדינית. אנחנו רואים לצורך העניין את חמאס ואת איראן כרגע, המטרות העיקריות שבעצם עבדו מאחורי ההתקפה שלהם ב7 באוקטובר, הם קודם כל הכנסת טרור ופגיעה בביטחונם של אזרחי ישראל, אבל היא גם פגיעה במתונים, פגיעה בניסיון להביא לפיוס בין ישראלים ובין פלסטינים, השתלטות על הגדה, היא גם פגיעה ביכולת לקדם נורמליזציה בין ישראל והשתלבות של ישראל בעולם הערבי. אז המטרות האלו הן מטרות שבעצם יוצגו על ידי איראן, ואנחנו בעצם מגיעים אחרי עשור שלם, נקרא לו העשור האבוד ברמה הדיפלומטית. עשור של החלטה שלא לקבל החלטות. עשור של אסטרטגיה שלא לקיים אסטרטגיה. היעדר כמעט מוחלט של יוזמות מדיניות. סיטואציה מתמשכת ששמה אותנו בחיסרון משמעותי מאוד מול האויבים שלנו, שאפשרה למתונים להיחלש, שאפשרה לאימפריות של טרור להתקיים ולהיבנות, גם בעזה וגם בצפון, ומול זה אנחנו איבדנו את היוזמה המדינית. וכמו שאנחנו יודעים, כאשר מאבדים את היוזמה, את היכולת להשפיע על המציאות, מה שקורה לנו הוא שאנחנו נאלצים במקסימום להתמודד עם מציאות שנכפתה עלינו, להתמודד בעצם בין אופציות רעות ובין אופציות גרועות, וזה המצב שלנו כרגע, זה מה שאנחנו חווים כיום. ולכן התכנסנו פה בעצם היום, מחד מנהיגים ומנהיגות פוליטיים, שמגיעים גם במערך הפוליטי הרשמי, אבל גם מכוחות עולים וחשובים, כמו החברה האזרחית, כמו תנועת המחאה. מחד ומאידך, יש לנו רשת מאוד רחבה כאן של מומחים ומומחיות למדיניות, והמטרה המשותפת שלנו ביחד, לנסות ולהתחיל לסרטט את הקווים ואת ההגדרות של אותו חזון מדיני ביטחוני חדש לישראל. אנחנו נעשה את זה היום בשתי אופרציות מרכזיות. הוזכר כאן כבר הצוות שמוביל דוקטור עומר צנעני, שעוד מעט יציג את התזה שלו כאן, אבל אנחנו מדברים פה גם על עבודה על חזון רחב וגדול, שהולך שנים קדימה, בעניין של הסדרה עם הפלסטינים, יחסינו עם האזור, אבל גם אבני הדרך, גם לדבר מה שנקרא תכלס, גם לקחת את כל הכותרות שכולנו מכירים מהעיתונות ומהמדיה, בין אם זה רשות פלסטינית מחודשת, או בין אם זה שילוב כוחות משלוח אזוריים, ולהפוך אותם מסלוגנים לרעיונות מדיניות או תוכניות מדיניות פרקטיות. כל המאמץ החשוב הזה ליצור חשיבה חדשה בנקודה הקריטית הזאת. בצומת הקריטית הזאת שאנחנו מחליטים איך נעצב את המציאות של היום שאחרי, לא הייתה יכולה להתקיים ללא התמיכה המאוד גדולה ששניים השותפים המרכזיים שלנו, גם הקרן החדשה לישראל וגם קרן פרידריך אברט, ויש לי את הכבוד בהקשר הזה להזמין, להעביר את השרביט למעשה למנהל קרן פרידריך אברט בישראל, דוקטור אלף מלצר. דוקטור מלצר, בבקשה.